רופא מומחה? אתה מפספס המון מטופלים בכל יום. דוקטור גוגל בדק ומצא, 94% מהמטופלים בודקים את המוניטין של הרופא לפני הפנייה אליו. 86% מהם מחפשים חוות דעת חיובית ברשת על הרופא או המרפאה. מה הם יראו כשהם יחפשו אותך שם? אתה זה שקובע. כדי לבנות לעצמך מוניטין דיגיטלי חיובי ברשת האינטרנט, אתה חייב לצדך מומחה. אנחנו באינפומד עוסקים כבר 16 שנה בקידום רופאים ויודעים איך להבליט את הנוכחות שלך וליצור עבורך מוניטין חיובי בזירה הדיגיטלית. בשורה התחתונה, הרבה יותר מטופלים ימצאו אותך ויהפכו ללקוחות מרוצים. איך אנחנו עושים את זה? מומחי הדיגיטל שלנו בונים עבורך תוכנית שיווקית דיגיטלית המותאמת בדיוק בשבילך. יצירת נוכחות דיגיטלית וקידום מקצועי בגוגל וברשתות החברתיות. בניית אתר אינטרנט ועמוד עסקי בפייסבוק. כתיבת תכנים וכתבות על ידי כותבים ועורכים המתמחים בתוכן רפואי ופרסומן באתר אינפומד, הפקת סרטוני מומחיות וטיפים ופרסומן בכל ערוצי הדיגיטל. והכי חשוב, התהליך יתבצע יחד איתך במסירות ובמקצועיות, עם ניסיון עצום של שנים רבות וידע מעמיק בתחום הרפואי. רוצה להיות מומחה גם בזירה הדיגיטלית? צור איתנו קשר עוד היום.